באתר מדרג מדורגים טכנאי מוצרי חשמל ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, שמי נתן, אני טכנאי למוצרי חשמל, ואני אסביר על כתמים שיש במכונת כביסה מבאס, אז הכתמים נוצרים כתוצאה, רוב הסיכויים שזה כתוצאה בכלל מהמרכך שלכם. צריך לשים לב טוב טוב שהתא של המרכך, יש מין דבר שמתלבש כזה, מין מכסה, פקק בעצם, שהוא חשוב מאוד שהוא יהיה נקי. וכשאני אומר נקי, זה אומר שצריך להוציא את המגירה הזאת פעם בתקופה מסוימת, חצי שנה, שלושה חודשים, שנה, תלוי בכם כמה אתם נקיים, להוציא את המגירה לגמרי, לפרק את החלק הזה של הפקק, אפשר להבחין למטה באיזשהו מין מגרעת כזאת של כמה פינים כאלה שצריך להיות נקיים שם, זה צריך להיות נקי. מכיוון שזה עובד על חוקלים שלובים, וברגע שזה לא עובד כמו שצריך, המרכך שלכם יורד לתוך הכביסה הרבה קודם, ונשטף הרבה זמן עם מים, ואסור לזה לקרות, כי המרכך בעצם הורס את הבגדים. הוא צריך להיות מספר דקות מצומצם בסוף התוכנית, הוא נשטף, וזה הכל. ככה הוא לא יוצר כתמים. אם זה כתמים שחורים כאלה, אתם יכולים לקחת טיפה מרכך, לשים על איזשהו סמרטוט או בגד שאתם לא צריכים לבן, לשים אותו, לבוא אחרי יום יומיים, להסתכל על הצבע ולראות אם זה אותו צבע שעל הבגדים של הכתמים שלכם, אתם יכולים להבין שהמרכך הוא זה שגרם לכתמים. איך אתם מורידים את הכתמים האלה? זה עוד לא גילו לי, ניסו הרבה. אבל להימנע מזה אפשר על ידי ניקוי של המגירה בעצם, הסבוניה, ולהקפיד לשים את המרכך במקום שלו, כמות שהיא לא מגיעה אפילו למקסימום, אין צורך. זה עובד על חוקלים שלובים, תשימו יותר מדי, תטרקו את הדלת של המגירה, הכל ייפול לכם מתחילת התוכנית ויעשה לכם ככל הנראה כתמים עם זבגדים מהירים. באתר מדרג מדורגים טכנאי מוצרי חשמל ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.